מגיל אפס אני בבית, גם בגן לא הייתי. בעצם ככה גדלתי, בלי הבית ספר. ביום בו כל התלמידים בישראל כבר חווים את טעמו המתוק של החופש הגדול, רז ממשיכה את סדר יומה כרגיל. רז היא אחת מכמה מאות ילדים שמשרד החינוך אישר להוריהם להעניק להם חינוך ביתי. כשאתה לומד דברים שהם לא מעניינים אותך באמת, אז או שאתה לא זוכר אותם, או שאתה סתם לא נהנה מזה. אני חושבת שהילדים שגדלים בדרך הזאת, גדלים להיות נערים אחראים ומבוגרים אחראים. כל העניין הזה של הביחד, נוער, וזה מאוד חזק בגיל שלך. זה לא מפריע שאת כאילו אוטסיידרית כזאת? אבל אני לא. אני לא, כי זה שאני לא בבית ספר בבוקר, זה לא אומר שאחרי הצהריים אני לא איתם. אז בבוקר אני עושה דברים, את הדברים שאני רוצה. לומדת מה שאני רוצה. אחרי צהריים אני אוי, כאילו, עם כל החברות בראש פינה, בכלל, בכל... לומדת מה שאת רוצה? זה מה זה אומר? בואי תספרי לי קצת מה את לומדת. זה לא משהו מסודר, זה לא כמו בבית ספר. זה לא שאני יושבת עם ספר של מתמטיקה וספר של אנגלית ולומדת מה שאני רוצה. גם לומדים הרבה מאוד מהחיים עצמם. הבחירה בחינוך הביתי מוכרת בישראל על פי חוק. במשפחת כשר, אחת מהמשפחות החלוצות בתחום, החששות מגובה הציון בתעודה או מהשתלבות הילד מבחינה חברתית אינן קיימות. יש איזה מרות שאנחנו נמצאים בו שאנחנו צריכים להגיע, שילמה יותר כסף, יותר כבוד, יותר זוהר, מה? להיות מפורסם, מה צריך? כי גדלתי להיות מי שאני ועם באמת החלטות שלי. שפחות מושפעות ממה הילדים בגיל שלי עושים ומה המורים כל הזמן אומרים לך לעשות. לרז עוד חמישה אחים צעירים וכולם חיים יחד בבית. חד ואימם נמצאת איתם 24 שעות ביום, 365 ימים בשנה, ועושה את זה בלי רגשות אשם ובלי לצאת מדעתה. ואין אצלנו מצב שמגיע החופש ואני אומרת וואי, כאילו... מה אני אעשה עכשיו חודשיים שלמים עם הילדים? לא יודעת מה לעשות איתם, אני יודעת מה לעשות איתם, כי אני כל הזמן איתם. במשפחת כשר מודעים להרמת הגבה שמעוררת דרכם המיוחדת ולשאלות הרבות שהיא מעוררת בקרב מי שלא התנסה בה. אני לא רוצה להשוות עצמי לילדים של בית ספר, כי אין סיבה פשוט. אני ככה, אני חיה ומה שאני יודעת זה טוב לי אם אני רוצה לדעת עוד, אני אלמד. וזה לא אנרכיזם, וזה לא עושה חברה אנרכיסטית אם כולם יהיו כאלה. זה עושה חברה טובה, שאנשים בה טוב להם עם עצמם, הם לא כל הזמן עושים דברים שהם לא רוצים כי זה מביא להם כסף, כי זה מביא להם כבוד, הם יעשו מה שטוב להם, בלי הכותרות הגדולות של מה נחשב ומה לא נחשב.